אז שוב שלום לכולם, אני שמח לארח פה את נועם וייס. נועם הוא דוקטורנט בקבוצתו של פרופסור אמנון שעשוע, הוא מתעסק ביסודות אלגוריתמים של דיפ לרנינג עם אפליקציות לעיבוד שפה טבעית, והיום הוא הולך לדבר איתנו על סאב-טאסק דקומפוזיישן אנבלס לרנינג אין סיקוונס טו סיקוונס טאסקס. אז נועם, תודה רבה אלעד. אז אני באמת אדבר היום על עבודה משותפת עם יואב לוין והמנחה שלנו, אמנון שעשוע. אז בתור כזה מוטיבציה, הרקע מפורגן לך הבעיה הזאת, אז כמו שרובכם בטח יודעים, אז הפרדיגמה הדומיננטית בשנים האחרונות בתחום של עיבוד שפה טבעית זה לאמן מודלי שפה עם מיליארדים של פרמטרים, ואז להשתמש בהם בשיטות של טרנספר לרנינג בשביל לפתור הרבה משימות שונות ב-NLP. הפרדיגמה הזאת הובילה להישגים ממש גבוהים, לדוגמה בסופרגלו, שזה בנצ'מרק מאוד פופולרי, שמאגד משקלל הרבה משימות שונות בעיבוד שפה טבעית, אז שש המקומות הראשונים משיגים ציון שיותר גבוה מציון שאנשים משיגים. לדוגמה, GPT-3, המודל שפה המפורסם של OpenAI, אז אנשים מאוד מתקשים להבדיל בין כתבות חדשות שהוא כותב לבין כתבות שעיתונאים כותבים, נגיד, קצת מעל ניחוש אקראי של 50%. עוד דוגמה מגניבה ממודל חדש של גוגל, אז הוא ממש מסוגל להסביר לך בדיחות, הוא יודע ממש שהזמן עובר טאסק שנהנים. אוקיי, אז למה בכל זאת, מה עוד יש לנו לעשות בעצם? אז מסתבר שלמרות כל ההצלחה הגדולה הזאת, אז המודלים האלה עדיין מאוד מתקשים בלפתור משימות מורכבות שדורשות כמה חישובים בדרך לפתרון שלהם. לדוגמה, אם המודל מקבל שאלה אם אריסטו ישתמש בלפטופ, אז הוא אמור להבין מתי אריסטו חי, מתי המציאו את הלפטופ, ולהבין שלא יכול להיות שאריסטו ישתמש בלפטופ. אז משימות כאלה, המודלים האלה, המודל שפה עצומים, אפילו הכי חזקים, מאוד מתקשים. זהו, אז הם לא כזה יודעים לענות. האמת היא שבחודש האחרון מאוד השתפרו בזה וקצת הרסתי את הפואנטה של השקף, אבל עדיין אפשר לראות שכאילו בבנצ'מרק שמודד את ההצלחה שהם במשימות כאלה, שדורשות, בשאלות כאלה, שדורשות כמה חישובים בדרך, אז הם לא הרבה יותר טובים מממוצע, בטח ממש רחוקים מכמה שבני אדם הם משיגים. כל פעם ששואלים אותם שאלות מסוג שלא חשבו לאמן אותם, אבל הם נכשלים. במובן הזה, זה שקף רלוונטי, לא? כן, הייתי אומר שגם תמיד אתה בודק על סוגי טסט שונים, כאילו גם בכל הבנצ'מרקים שהם משיגים. כן. אוקיי, אבל זה סוג שאלות, בגדול אני מסכים, אבל זה סוג שאלות שאתה התאמנת עליהן, כלומר, אתה מאמן אותם עם סאבסט של טרנינג סט של שאלות שנראות מהסוג הזה, ואז אתה מבין להם בטסט שאלות שהם לא ראו והם מאוד מתקשים עליי. סבבה, אז, וגם עם השיפור האחרון זה עדיין מאוד רחוק מהפרפורמנס של אנשים כמו בטסקים אחרים. ובעצם המגבלה הזאת זה לא תופעה חדשה, זו תופעה שכבר שמו לב אליה בהרבה מאמרים בתחום. הדוגמה שממש אני אוהב זה ויז'ואל סודוקו, זה בעצם משימה שבה אתה מקבל לוח של 9x9 תמונות, ספרות שהן אמניס, והרשת מקבלת אפס במקום שהיא כאילו צריכה להשלים את הסודוקו, ואז יצא מאמר, התוצאות שלו לא כזה גבוהות, אבל הן בטוח עדיין לא רעות, שהן מצליח ללמוד את לפתור סודוקו end-to-end כזה. ואחרי כמה חודשים יצא מאמר שאומר, תקשיבו, הלא שהשתמשתם בו, אתם בעצם נתתם תיוג של ספרות בודדות, של תמונות בודדות, והם הראו שהאימון של זה מאוד לא יציב, ובמקרים שבאמת התוצאות שהם דיווחו עליהם כן מצליחים להגיע אליהם, הם ממש הראו שמה שקורה בפועל זה שהרשת קודם לומדת לעשות קלסיפיקציה של ספרות של אמניסט, ואז כשהיא כבר יודעת מה כל ספרה אומרת, אז היא מצליחה גם ללמוד באמת לפתור את הטסק של סודוקו, אבל הראו שכשלא מאפשרים ללוס גישה למה כל ספרה בודדת אומרת, אז הרשת בכלל לא מצליחה ללמוד, היא מגיעה ל-0% אקורסי. בתופעה הזאת, אז סתם, אני הצגתי את זה על ויז'ואל סודוקו, אבל יש הרבה מאמרים שמראים את זה בכל מיני תחומים, גם בהקשרים של עיבוד שפה טבעית, גם common sense reasoning,
גם בעיות מילוליות במתמטיקה, בעיות של לקבל קוד פייתון ולהחליט מה הוא הולך לעשות. אז כל הבעיות האלה הראו שהם לא מצליחים בכלל לפתור אותם כשאין לך תיוג של צעדי ביניים, של חישובים בדרך, אבל כשאתה מביא חישובים בדרך, אז התוצאות משתפרות דרמטית. ומבחינה, כאילו, לא הייתי אומר תיאורטית, אבל זה כן ניסויים שמנסים להדגים, אז מייחסים את הקושי הזה לזה שיש הרבה מינימום לוקלים ממש גרועים במשימות שהן דורשות הרכבה של כמה, פתרון של כמה תתי בעיות. כן. לא, סליחה, יכול להיות שאני עשיתי כאן ערבוב של כמה דברים. מה שיש כאן של הסודוקו, זה לא קשור בכלל למודל שפה, זה רשת קונבולוציה שהיא מקבלת תמונה, מוצאה איזשהו פלט, ואז על גבי זה יש איזה מודול גזיר שיודע לפתור בעיות סיפוק אילוצים, וביחד הוא מנסה לפתור בעיה של סודוקו. זה מסביר? זה לא מודל שפה, זה מודל שכל מה שאומן עליו זה לפתור בעיה של סודוקו. בצד ימין זה באמת מודלי שפה שהם אומנו לקבל טקסט, לא יודע, של שאלות כמו שראינו קודם, האם אריסטו השתמש בלפטופ, ומראים שכשמשתמשים בתיוג של צעדי ביניים בדרך לפתרון, אז זה מאוד עוזר לרשת ללמוד את התשובה הסופית. אוקיי, אז באמת, כן. נכון, אז אני אגיד לך מה, אוקיי, למה אני מכליל את זה כאן? אני מכליל את זה בתור, זה התחום מחקר של NLP. והוא בדרך כלל איך שפותרים בעיות בתחום מחקר הזה, אז לוקחים מודל שפה, בדרך כלל טרנספורמרים מאוד גדולים, הם מאמנים אותם להבין מאוד טוב שפה, כי אין ספק שלכל בעיה מילולית, כל בעיה כזאת היא בעיה מילולית, שצריך להבין טקסט בשביל להבין מה בכלל שואלים את המודל. ובסוף, אחר כך, אתה באמת מאמן אותה ספציפית על טסק כזה, אתה מביא לה הרבה שאלות כאלה, שהם של common sense reasoning, שהוא מנסה, ואז זה לא שזה לא הוגן, אתה אימנת אותו לעשות בדיוק את זה. כלומר, היית אומר זה בתוך קטגוריה של עיבוד שפה טבעית, כי זה התחום מחקר של זה. זה לא מודל, זה מודל שזה כל התפקיד שלו. התפקיד שלו זה לא לדעת להשלים לך טקסט כמו פלאפון או משהו כזה. סבבה? אוקיי, אז כמו שאמרתי, אז בעצם הבחינו הרבה פעמים שלהוסיף תיוג של חישובי ביניים מאוד עוזר למודלים, אז בכל התחום של עיבוד שפה טבעית, אז יש שיטה מאוד אינטואיטיבית, שהיא השיטה הפופולרית של איך להכניס תיוג כזה. אז בתחום הזה אתה בעצם מביא למודל איזושהי שאלה בתור טקסט, ומצפה שהמודל ייתן לך תשובה בתור טקסט, ואז איך שהם הרבה פעמים מוסיפים תיוג על חישובי ביניים, זה אומרים למודל, אוקיי, אתה קיבלת איזושהי שאלה, ועכשיו במקום ישר לענות על השאלה, בוא תתחיל כאילו לחשוב, תספר לי איך אתה הולך לפתור את זה, ואז תענה. לדוגמה, אם יש לי שאלה, John and I split 12 apples between us and he gave one to his son, how many apples does he have now? אז במקום שלאמן את המודל של לומר ישר 5, אז אתה אומר למודל, אוקיי, דבר ראשון, תתחיל לעשות לי את החישוב הראשון שאתה רוצה. John and I split 12 apples between us, how many apples does he have now? ואז הוא צריך לומר 6, ואז גם אתה מאמן אותו עכשיו שאתה יודע יש לו רק 6, אז John has 6 apples, and he gave one to his son, how many apples does he have now? ועכשיו יש לו כאילו חישוב הרבה יותר פשוט, אז הוא יודע שהוא צריך לענות שזה 5, ואז להבין שהוא סיים את כל החשיבה בדרך, ולומר the final answer is 5. זה הכל טקסט שיש לך כחלק בלב. כן, אז בעצם בסופרוויזד רגיל אתה כאילו חושב שזה הולך להיות X וזה Y, אז בסטינג הזה, Y שלך הוא כולל גם את כל זה, והמודל, גם בטסט טיים הוא יצטרך
ליצור את כל השרשרת חשיבה הזאת? יש הרבה דרכים לעשות צעדי גנאי. נכון. הדרך שמאמנים פה, יש מסלול אחד תקין, ועל כל השאר מקבל אפס, כן ולא, כלומר, הדרך שאתה מאמן כאן, אז הלא שלך הוא, זה מודל שפה, ובעצם אתה מנסה למקסם את הלייקליות של הפתרונות שראית. כלומר, לכאורה יכלת לכל שאלה, לכתוב כל מיני פתרונות שונות, כל מיני דרכים שונות, ואז אתה מביא לו כמה דוגמאות, ואתה ממקסם את הלייקליות של כל הפתרונות ביחד. בפועל כן, הדאטה סטים שאני מכיר זה, אתה מביא לו דרך אחת, אני חושב. אבל תזכיר לי בסוף, אני אחזור לזה דווקא, יש לי הערה מעניינת בתחום הזה, שקשורה לזה. סבבה, אז זה נהיה השיטה, כאילו זה השיטה הפופולרית היום להשתמש בזה בתחום של מודלי שפה. וזה הוביל לשיפור מאוד גדול במשימות כאלה. דוגמה, המודל החדש של גוגל, אז הוא יודע ש... כאילו, אם נתנו לו כמה דוגמאות בסגנון הזה שהוא צריך לחשוב, ואז הוא יודע להבין שאם ג'ניפר רואה דרך החלון ענן מלמטה, אז הוא אומר שהיא כנראה במטוס, ולכן היא נוסעת מהירות מאוד גבוהה. או הוא יודע שמי שכתב את שפת פייתון, אז הוא כנראה לא צריך לשאול בסטאק אוברפלואו שאלות על כל מיני דברים בפייתון. אז זה מאוד שיפר את התחום הזה, ו... זה נהיה נושא ממש חם עכשיו, כל השיטה הזאת, היא התפרסם ב-NLP News האחרון. והשאלה שלי, האם יש איזושהי הצדקה תיאורטית באופן כללי לתת תיוגים לצעדי ביניים בשביל לפתור, וספציפית גם איך שפותרים את זה היום עם המודל השפה, שהם כאילו מתחילים לחשוב ככה. אז יש העבודה של שי, שהוא בעצם הראה שגרדיאנט דיסנט לא יכול ללמוד פאריטי באופן אקראי. יש גם עוד עבודה של שי ממנון שמראה שפער אקספוננציאלי בסאמפל קומפלקסיטי של וריפיקציה של מערכת, אם אתה משתמש בחלוקה לתתי משימות או אם אתה מנסה ללמוד את הכל בתור קופסה שחורה אחת. אבל עדיין אין עבודה שמראה סטינג שבו בעיה שאתה לא יכול ללמוד אותה ככה end-to-end ביחד, אז שאתה פותר אותה, כשאתה מביא לתיוגים של שיעורי ביניים, אתה יכול ללמוד אותה כמו שלומדים היום, רשת נוירונים שפותר את הכל, ספציפית גם עם עבודה sequence to sequence, וזה בדיוק מה שאנחנו באים לפתור. אז בעצם באופן לא פורמלי, אז מה אנחנו מראים במאמר הזה? אנחנו מראים שקיימת בעיית קלסיפיקציה בינארית, כך שמצד אחד, משפחה של בעיות קלסיפיקציה בינארית בגודל D, כך שמצד אחד, אם אתה מספק תיוגים על חישובי ביניים שכדאי לך לעשות, אז אתה יכול ללמוד אותה במספר פולינומיאלי של צד גרדיאנט דיסנט או סטוכסטי גרדיאנט דיסנט, ומצד שני, באותו סטינג, אם אתה לא מספק תיוג של צעדי ביניים, אז אתה לא יכול ללמוד אותה, אלא אם כן אתה משתמש במריץ מספר אקסימנציאל של צעדי גרדיאנט דיסנט. נראה לי שזה זמן טוב לשאול לפני שאנחנו צוללים הלאה. כן. מה הכוונה של תיוג של צעדי ביניים? כאילו הכוונה היא כמו במודל שפה הזה שהצגת? אז זה יכול להיות בכל מיני דברים. כן, זה יכול להיות כמו במודל שפה שאתה אומר לו, קודם תחשב, כאילו תפתור לי את כל הסוגריים של השאלה הבאה מילואית במתמטיקה. זה יכול להיות כמו בסודוקו שהראיתי, שאתה יכול לתת שם לייבלים של מה כל ספרה אומרת, ואז בסוף את הלבל של איך כל הלוח צריך להיפטר, במקום רק... כלומר, במקום להביא לך רק את התשובה הסופית, אתה בעצם אומר למודל, תראה, הבאת לך בעיה אחת גדולה, אבל בתכלס כדאי לך לפתור אותה בדרך הזאת. השאלה היא כמה אתה מרשה לעצמך לפרק את זה לתתי בעיות, כי אתה ממש שט, כאילו אתה יכול לקודד את ה... לא יודע, כל תוכנית מחשב בצורה הזאת, ואז כאילו אתה יכול לפתור הכל לכאורה, כאילו תיתן לו... אתה קודד את זה כאיזשהו מעגל בוליאני, ואז כאילו על כל שער תיתן לו את התיוג ביניים, זה מאוד קל עם... דבר ראשון, כן, אני מסכים, זה בערך, כן, התוצאה, בסוף אני גם ממש מראה שזה מה שאנחנו עושים, אנחנו באמת מכלילים. השאלה שלך, מה מבחינתך נחשב הוגן או לא הוגן? אז נגיד כאן, לפני שניכנס לפרטים, אז באמת, בתכלס הבעיה, נגיד בבעיה של ללמוד פאריטי, כמו שיש כאן, אז...
אנחנו מבקשים לקבל חשבי ביניים של זוגות של ביטים. אני חושב שהסוג הראשון זה מה שהטענה מדברת עליו. הסוג השני, כאילו, אתה אומר, מה קורה אם חצי מהטרנינג סט אני מביא רק את הצעד הראשון, חצי מהטרנינג סט אני מביא רק את הצעד השני, ו... מה שהוכחתי זה רק הדבר הראשון. לא נראה שזה כזה קל להכליל את זה לדבר השני, למרות שברור שזה מה שאתה רוצה. כאילו, זה הגיוני שזה מה שאתה רוצה שיקרה בעולם האמיתי. סבבה. אוקיי, אז מה באמת, איך בערך ההוכחה הולכת? אז באמת התוצאה שלי זה, המאמר ששי ממש מביא לנו את זה כבר, הוא אומר שאי אפשר ללמוד פריטי באופן, עם גרדיאנט דיסנט באופן יעיל. אז מה שאנחנו צריכים זה להראות שכשאנחנו מביאים תיוג של חישובי ביניים, אז כן אפשר ללמוד את הפריטי הזה, וגם בערך כמו מה שרן אמר, אז גם כל, בעצם מה שאנחנו מראים זה שהמודל הזה, שמודל שפה שהוא פולט לאט לאט את החישובים שלו, אז הוא בעצם אוניברסל, יכול ללמוד כל דבר שאפשר לפרק אותו באופן יעיל לחישובי ביניים. אז למה דווקא פרק, כאילו, אתה יכול לקחת בעיות יותר חזק, כאילו, לקחת בעיות, כאילו, תוצאות קושי יותר חזקות מפרק את זה. כאילו, זה נכון לכל מכונת טיורינג. נכון, לא יודע, מאמרים שאני מכיר, אז יש את המאמר של שייברך, יש עוד מאמר של אבא, משהו כזה. אין כל כך הרבה תוצאות שליליות על דברים שאי אפשר ללמוד בדיפ לרנינג, באופן שמובטח שאתה לא יכול. כאילו, אפשר לשאול, אבל אני יכול לקחת כאילו תוצאות, אז עוד דיפ לרנינג, יש בעיות שאי אפשר ללמוד, כן? כאילו, מבחינת קומפיטיישן קומפלקס. ולא יודע, רדוקציות מקושי קריפטוגרפי או בעיות כאלה, כאילו, גם אותם אתה יכול לפתור בצורה הזאת. זה שמובן יותר חזק מקושי קריפטוגרפי. כאילו, משהו מיוחד בפריטי זה שאפשר ללמוד דברים חזקים. מה זה בר? זה למיד, זה בעיה למידה, אבל היא לא למידה על ידי גרדים בסן. שרן אומר זה שאתה בעצם משהו שיכול לקחת, אם אתה מגלה מה התשובה, אז אתה יכול ללמוד דברים הרבה יותר חזקים מפריטי. אז יכול להיות שזה חיים טוב. אוקיי, אז מה באמת? אז הסטינג שעבדנו בו, אז הסטינג שעבדנו בו זה שהקל שלנו מחוזת של D-ביטים, ואז כל פונקציה מחלקת פרוצדת שלנו היא מאופיינת על ידי D חלקי 2 אינדקסים שאומרים איזה ביטים אנחנו מסתכלים עליהם וחשבים עליהם את הפריטי, האם הסכום שלהם זוגי או אי זוגי, וזה באמת בעיה שידוע שאי אפשר ללמוד אותה באופן יעיל עם גרדיאנט דיסנט, עם פיינל פרסיז'ן או במודל של סטטיסטיקה לקוויריז. אוקיי, אז איך פירקנו את זה לחישובי ביניים באמת? אז מה שעשינו זה כל פעם מודל מחשב במין עץ בינארי כזה, הוא כל פעם מחשב פריטי של שני ביטים. לדוגמה, כשיש לנו 8 ביטים, אז אנחנו לוקחים 4 אינדקסים, ה-1 עד ה-4. ואז השלב הראשון שהמודל צריך לפתור זה לחשב את הפריטי של XI1 ו-XI2. הצד השני זה לחשב את הפריטי של XI3 ו-XI4, ואז הוא מחשב את הפריטי של שני החשובים הקודמים. אז איך זה נופל בסטינג של משתמשים בו היום ב-NLP? אז המודל sequence to sequence שלנו מקבל קלט של D-ביטים, ואז אחרי שהוא מקבל את הקלט של D-ביטים, אז הוא צריך לחשב את הפריטי הראשון של XI1 עם XI2, ואז הוא מקבל את התשובה של זה בתור קלט, ומחשב את הצעד ביניים השני של XI1, פריטי של XI1 עם XI3, ואז הוא מקבל את התשובה כקלט, והוא צריך לחשב את הפריטי הכללי של הכל. הסטינג, כאילו איך שתרגמנו את זה למודל sequence to sequence, ברור.
אוקיי, אז באופן פורמלי בעצם מאמר של שי ומאמר של שמיר, אז התוצאה שלי אומרת שכל רשת נוירונים עם גרדיאנטים שהם חסומים, שהנורמה שלהם חסומה במשהו פולינומי ב-D, אז אם אנחנו מניחים שהיא שהיא רצה למספר פולינומיאלי של צעדים, היא מקבלת בכל שלב איזשהו קירוב בגלל הבעיות של פיינל פרסיזין של הגרדיאנט, אז היא לא יכולה ללמוד לשגיאה שהיא משמעותית יותר גדולה מחצי. כן. אז זה בבקשה גרדיאנטים חסומים בכל אדם בדין? כן, זהו. אוקיי, זה בדיוק נראה לי מה שכתוב כאן. בעצם אתה לוקח את הרשת, אתה מסתכל על הפלט שלה, לא קשור ללוס עכשיו, סתם איך הרשת מתנהגת, אתה אומר כמה, מה הנורמה 2, מה הנורמה בריבוע של הגרדיאנט הזה, מה התוחלת של זה, אם התוחלת של זה היא משהו שהוא לא פולינום ב-D, אלא אקספוננציאלי ב-D, אז התוצאה שלי כבר לא נכונה. אבל זה לא הנחה סבירה, כאילו אתה חושב היום שכל רשת שלך היא משהו פולינומי, אם היא לא פולינומי אתה לא באמת יכול לפתור. מה שאני מבין, אתה מדבר על הלוס? אוקיי, לא, אני לא מדבר על הלוס, אני מדבר, בסוף יש לך, הרשת מוציאה לך איזשהו וקטור, אני אגיד סתם, רשת קונבולוציה מוציאה לך איזשהו וקטור, אתה מסתכל על הנורמה 2 של זה. לכל משקולת. לא לכל משקולת, אתה מסתכל על הפלט של הרשת, הרשת שלך, לא יודע, היא מקבלת תמונה, יש לה הרבה קונבולוציות, ובסוף יוצא איזשהו וקטור, איזשהו מרחב אוקלידי. ואתה מסתכל על הנורמה של הוקטור הזה, ואתה, סליחה, יוצא לך כאן איזשהו וקטור, אתה מסתכל על הגרדיאנט של הוקטור הזה יחסית לכל המשקולות, אני מסתכל על הנורמה של זה, והיא צריכה להיות פולינומית ב-D כדי שאת... D זה המימד של הוקטור? D זה המימד של הקלט של הבעיה. סבבה, התוצאה שלי תן כל כך מה להרחיב עליה, זה לגמרי מעבודות קודמות בעצם. אוקיי, אז איך אנחנו רוצים ללמוד את הבעיה שלנו כשכן יש לנו תיוג של חישובי ביניים? אז אנחנו משתמשים במודל sequence to sequence בעצם הכי פשוט, אלמן RNN עם רדיו, אז מה זה אומר? בעצם, איך אומר את זה? הרפרזנטציה, ה-hidden state שלנו בפלט ה-T, אז הוא בעצם רדיו על קומבינציה לינארית של ה-hidden state בשלב הקודם, יחד עם הטלה לינארית של הקלט שלך. ואז הפלט של ה-RNN זה הטלה לינארית של ה-Hidden State. אז אנחנו לומדים את זה עם לא סטנדרטי של ה-Binary Cross Entropy, כשאנחנו מבקשים מהמודל ללמוד רק את החישובי ביניים ואת התשובה הסופית, הוא לא צריך ללמוד בעצם את הקלט. והאלגוריתם אימון שלנו, אז בעצם בשביל שנהיה לגמרי בסטינג של תוצאה שלילית, שמובטח לנו שרשת לא יכולה ללמוד, אז הוכחנו אותו עבור gradient descent, final precision. יש לזה גם אלגוריתם סטנדרטי, אתה מתחיל את הרשת באופן אקראי. ובשביל פשטות, אפשר להרחיב את זה, אבל בשביל פשטות אז הוא מעדכן רק את המשקולות W, שמעבירות אותך מ-Hidden State הקודם ל-Hidden State הנוכחי. נראה לי זהו זה. אוקיי, אז מה אנחנו יודעים על האלגוריתם הזה? אז אם האלגוריתם הזה לא היה עם השינויים שעשינו, אלא הוא היה סתם סטוכסטיק גרדיאנט דיסנט, אז אנחנו יודעים שלכל אפסילון ודלטה, אם אנחנו רוצים איזשהו פולינום, למספר פולינומי של איטרציות באיזשהו מדד סיבוכיות של המחלקת היפותזות שלנו, אז הרשת מסוגלת ללמוד לשגיאה של קטנה מאפסילון, בסבוט, חנלוס דלטה. אז מה שאנחנו רוצים להראות זה ש... התוצאה הזאת היא תקפה, מצד דבר ראשון שהתוצאה הזאת תקפה גם לשינויים שהכנסנו, שיש לנו final precision וגרדיאנט דיסנט, וגם כשמספקים תיוג של חישובי ביניים, אז המחלקת היפותזות שלנו נהיית הרבה יותר קלה, והדבר הזה הוא הולך להיות פולינומי במספר הביטים שלנו, אנחנו חושבים. אתה יכול להגיד רגע מה המחלקת היפותזות? כן, עוד רגע יש שקף שמתאר את זה. סבבה, אני דווקא אתחיל מההתאמות ועוד רגע נגיע לזה. אוקיי, אז טוב, מה בעצם, מה הרעיון של ההוכחה שמה? זה הוכחה בסגנון של NTK, אז מה זה אומר? בתכלס זה אומר
מראים שקרוב להתחול, בהסתברות גבוהה, קרוב להתחול יש איזושהי רשת, יש איזשהו פרמטרים עם W שהטרנינג לא שלהם הוא מאוד נמוך. מצד אחד, מצד שני מראים שקרוב להתחול, אז הרשת מתנהגת בערך כמו גרנל NTK שלה, למרות שהיא עם רוחב סופי. אז בשביל להרחיב את התוצאה לגאדיאן דיסנט, במקום סטוכסטי גאדיאן דיסנט, כאילו זה די טכני, אבל היה צריך לעשות את זה. אז בעצם מה ש... באופן נאיבי, בשביל לומר שהטרנינג לוס נמוך לכל הקלט, אז זה ידרוש רוחב אקספוננציאלי, אז מה שעשינו, אמרנו, אוקיי, מובטח לנו ש-HGD יודע ללמוד את הבעיה הזאת, אז זה אומר ש-HGD לא מתרחק יותר מדי מהתחול, אז אנחנו יכולים לקחת בעצם את הפלט של ה-HGD, ולומר, אוקיי, זה מבטיח לנו שגם יש רשת שמכלילה והיא טובה בקרובה להתחול. הבעיה שהם, החסמי הכללה כאן הם נכונים רק ל-0-1 loss, הם לא נכונים לבינארי קרוס אנטרופי. אז גם הכללנו אותם, בעצם הראינו שקרוב להתחול, אז הרשת מוציאה פלט שהוא לא, שהוא גם חסום. ולכן במקרה כזה גם הבינארי קרוס אנטרופי חסום וגם הוא מכליל. זה קצת טכני, אני רץ אם אתם רוצים לשאול שאלות הזה בכיף. והכללה גם לגרדיאנטים שהם פיינט פוזיציון היא די טריוויאלית יחסית, בגלל שבכל מקרה יש לנו כאן איזושהי שגיאה של סטייה מהקרנל בגלל הרוחב הסופי, והפיינט פוזיציון, השגיאות מפיינט פוזיציון פשוט נבלעות שמה. כן. אז זאת אומרת שיש פתרון טוב ליד ההתחול? כן. אולי יש אינטואיציה, כאילו איך אתה מראה שבאמת אתה מגיע לפתרון הזה ולא לפתרון גרוע ליד ההתחול? אינטואיציה, יש פתרון טוב ליד ההתחול, וקרוב להתחול, בגלל שהרשת היא מאוד over-parameterized, יש לה רוחב מאוד גדול, אז יש הרבה מאמרים בתחום של NTK, שמראים שבמקרה כזה הרשת היא בערך כמו מודל ליניארי עם איזשהו קרנל קבוע. ואז הוכחה, זה פשוט כמו שמודל ליניארי מתכנס לך קרוב, קרוב להתחול. רשת ממש מתנהגת כמו מודל ליניארי, באזור הזה. אוקיי, אז השאלה שלך, אירן, אז בעצם מה זה המדד סיבוכיות הזה? אני יכול לפתוח את המאמר וממש להיכנס, אבל מה שבאמת חשוב, אז בשביל פשטות, כי זה מה שאנחנו צריכים, התוצאה קצת יותר כללית, אבל בשבילנו, אז בעצם יש לנו מודל, המחלקת היפותזת שלנו זה פונקציות שהן sequence to sequence, כלומר מקבלות קלט ומוציאות לך הרבה פלטים שונים. אז מה שאנחנו דורשים זה שכל פלט, כל פלט הוא בעצם הולך להיות פולינום של n ביטים מהקלט, ואז המדד סיבוכיות הזה, אז הוא בגדול, הוא אקספוננציאלי במספר הביטים שכל פלט תלוי בהם, ובדרגה של הפולינום, אבל מצד שני הוא פולינומי במספר הביטים הכללי שלנו וגם במקדמים של הפולינום. אז באופן ברור, זה כאילו, זה לא כך, בתור הערת אגב, אז באופן ברור שאם אנחנו לא מספקים תיוג של חישובי ביניים, אז פאריטי הולך, המדד סיבוכיות הולך להיות אקספוננציאלי, כי פאריטי יהיה תלוי בדי חלקי 2 אינפוטים שונים. אז מה שאנחנו מראים בעצם זה שכשכן מפרקים לצד הביניים, אז מן הסתם הפולינום הזה הוא תלוי בהרבה פחות ביטים, ולכן הוא למיד. אז בעצם מה שהראינו זה, אני חושב שיכול להיות שהיינו יכולים להראות גם שפחות צעדי ביניים, אבל מה שאנחנו הראינו זה שאם אתה כל פעם מחשב פאריטי של שני ביטים, אז בעצם כל חישוב, כל פלט במודל שלנו, אז הוא פולינום מדרגה שנייה, עם מקדמים חסומים. איך שראינו את זה, זה פשוט, אתה יכול לקחת את ה-1-0 וקטור, שמקודדים לך את הקלט, לסרום את הקורדינטה הראשונה שלהם, ואז סתם, אינטרפולציה של פולינום, אם אתה אומר שקיים פולינום כזה. ולכן, כשאתה מביא תיוג של חישובי ביניים, אז הכל, הסיבוכיות כאן הולכת להיות פולינומית, והמודל יכול ללמוד את זה. אז ביחד זה, שמערבבים את הכל, אז מה בעצם יוצא לנו? יוצא לנו שכל אפסון ודלטה, אז אם אנחנו רוצים לספר איתרציות פולינומי, אז, ומביאים תיוג של חישובי ביניים, אז אנחנו יכולים ללמוד
גם עם fine precision. כשמה שחשוב לומר זה שבאימון עצמו, אם אני חוזר הרבה שקפים אחורה, אז בכל שלב בעצם אתה מקבל את הקלט הנכון, כאילו, בכל שלב אתה מקבל את ה... כאילו פתרת את כל הצעדים הקודמים נכון מבחינת התיוג, אבל בזמן טסט, אז אנחנו, בעצם המודל קודם מחשב מה הצעד, מה התשובה לחישוב הראשון, ביניים הראשון, ואז הוא מזין את זה לעצמו בתור קלט וכך הלאה, אבל מחסם הכללה רגיל, אז זה לא מפריע, והמודל מסוגל להגיע על שיהיה נמוכה כרצוננו בזמן ריצה פולינומי וסמפל קומפלקסיטי פולינומי. אוקיי, אז באמת לגבי בעיות שהן לא פאריטי, אז בעצם מתי בעיה היא באמת ניתנת ללמידה בשיטה הזאת? אז אם אתה יכול, אם כל משימה היא מספיק שפוטה, כלומר הדרגה, אם אתה מסתכל על גרף חישוב של הפונקציה, אז אתה, שכל חישוב הולך להיות ביטבינרי, אז אם אתה יכול לפרק את זה למספר פולינומי של חישובים, שכל חישוב תלוי רק באור של אחד ביטים שונים בתור קלט, אז התוצאה עדיין תהיה נכונה. גם, כאילו זה, צריך להוכיח למה מקבילה לחישוב הביניים כאן, אבל זה די אותו רעיון, אתה פשוט מייצג כל קומבינציה אפשרית ומשתמש בפולינומיה לאינטרפוליישן. וזהו זה, אז בעצם מה הראינו? זה לנו תוצאה חיובית ראשונה למקרה שמוכח שהוא לא למיד שאין תיוג של צעדי ביניים. עשינו את זה במודל שהוא מאוד דומה למודלים שדרך שפותרים היום בעיות עם מודל השפה הדומיין של NLP, והרחבנו את זה לבעיות כלליות. זהו, למישהו יש שאלות? טוב, תודה רבה.